see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself. אל תשאלו, ואני לא מסתכלת על אף פאנליסט ספציפי, כי אצלנו כולם סחי בלטה. הייתה החלטה של משרד האוצר והכלכלה והחקלאות והמשפטים לייצא קנאביס לחו"ל, לגדל כאן קנאביס. מסתבר שהצלחנו, הצליחו כמה מגדלים לעשות עבודה מאוד יפה. ישראל היא מעצמת קנאביס כן. רפואי. אבל אז סגן שר הבריאות יעקב ליצמן, שממש, רואים שזה ממש כואב לו, אגב גם השר לביטחון פנים, שהוא ישן, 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 חוץ מכשמדובר בקנאביס, שהוא מאוד לא אוהב את זה, וביטלו את ההחלטה. ליצמן אמר, קנאביס הוא שם כמו כל הסמים, בושה שישראל מייצאת קנאביס, והמשקיעים עכשיו עותרים לבגץ, כי הם התחילו להשקיע כסף הזה. ראש הממשלה שם על זה וטו ראשון, בגלל שהנשיא טראמפ אמר לו שהוא לא רוצה, שזה חלק מהאג'נדה שלו, והוא לא רוצה שיצאו מישראל. תראו, אין עוד מדינות, יש עוד מדינות, אני בדקתי את זה טיפה, כי אתם יודעים שאני מכין את התחומים. מדברים על קנאביס רפואי, כן, לא על קנאביס בידור. כמה מדינות בעולם יש שמייצאות קנאביס רפואי? מה זה משנה? אתה לא מסתכל? שנייה, אתה לא מסתכל את היחסים עם ארצות הברית. איתמר, איתמר, זו שנייה ארצות הברית. אני שואל עכשיו, הבנו את הנושא של ארצות הברית. למה אין עוד הרבה מדינות בעולם שמתירות את זה? יש לזה סיבה כאלה? לא, מהסיבה שאין הרבה מדינות בעולם שמייצאות עגבניות. הן לא מצליחות, בוא אני אעשה לך סדר בדברים האלה. אני אעשה לך סדר. ריקלין, מדברים על קנאביס רפואי, חשוב לי להדגיש. גם לייצור רפואי. לייצור רפואי. שאלתי למה למדינות אחרות לא עושות את זה. כי אנחנו יותר טובים בזה, המצאנו את הטפטפות, הגבוניות שרי במבה. אנחנו מדינה חקלאית, מדינה אגרונומית, מדינה של סטלנים שהיה להם ניסיון ארוך בגידול. שלושת הדברים האלה הביאו לזה שאנחנו הצלחנו בגדול לייצא קנאביס, לגדל קנאביס יותר ממה שאת תצרוכת בארץ. אז יש שתי אפשרויות, או שתגדילו את הרישיונות לאנשים פה, שזה גם מצוין, או שתיתנו לייצא. מה שאתה אמרת לי עכשיו עם טראמפ, זה שיקול טקטי קטן שבסדר, אני מבין, אתה יודע מה? את השיקול הזה אני מבין. אני רק אגיד משהו אחד, בסמים דרך אגב, הגאווה היא יותר לייבא מאשר לייצא. למה? סתם, לא. סתם, אותם בדיחה שלך. אני מכיר, במקרה אני מכיר את הנושא הזה טוב טוב, עסקתי בו בעבר אגב. בסיפור הזה ספציפית של הייצוא מול המגדלים, אז זה הגילוי נאות שלי. אני חושב שהממשלה פה עשתה טעות, צריך לאפשר את הייצוא. כן, כן. אתה לא מפריע לך שישראל תהיה מדינה שמייצאת צדק? זה תרופה! הבנתי! תרופה! מירית, את לא מקשיבה למה מדינות אחרות, בניגוד למה שארי אמר, זה לא רק מסיבה טכנולוגית חקלאית. יש עוד סיבות שמדינות אחרות לא רוצות לייצאת קנאביס רפואי. ההחלטה היא פוליטית. אתה בדקת מדינה מדינה. מירית, כמעט אף מדינה לא מייצאת, כן? אז כמעט טובים בזה. ההחלטה לא נכונה, היא נגועה בהמון המון פוליטיזציה. נכון יהיה לאפשר להן. אגב, ישראל באמת נחשבת כמעצמה בכל מה שקשור לפיתוח כל מיני זנים, כל מיני פיתוחים לזה בתחום הרפואי ספציפי. יש להם כל מיני טכניקות וטכנולוגיות ולא יודע איך שתקראו לזה. וחבל. וזה גם יכול להכניס מיליארדים למדינה, מיליארדים, וחבל. יש פה איזו הזדמנות להשאיר את קופת המדינה. מדובר על צרכים רפואיים, חלק מגדול הזמים. למה מותר לנו לייצא אקמול? את לא מקשיבה לנו. גם כן סמים. וכן, אבל זה סמים אחרים. שוד הגז, שוד הבנק. לא, למה מותר לנו לייצא תרופות אחרות? אתה מייצא טילים, שהורגים אנשים בכל העולם, אתה יכול.